שלום לכולם, מודה לכם שוב שהגעתם להרצאה השבועית, הדו שבועית במרכז סגול על הביולוגיה של הזדקנות. היום אנחנו מארחים את פרופסור גיל עצמון מאוניברסיטת חיפה, כרגע הוא בשבתון באלברט איינשטיין בניו יורק. גיל עשה את הפוסט שלו וגם נשאר שם כחוקר בכיר ופרופסור באוניברסיטת במכון להזדקנות באלברט איינשטיין, בית ספר לרפואה שם אלברט איינשטיין בניו יורק. חזר לארץ לפני כמה שנים, ופתח את המעבדה שלו באוניברסיטת חיפה, וידבר היום על האפיגנטיקה של הזדקנות. אם תגלו שלא הכל כתוב ממש ב-DNA, יש דברים שהם אפיגנטיים, גיל יסביר בדיוק מה זה, ולמה החשיבות של זה בהזדקנות. אני רק אציין ששבוע הבא ידבר פרופסור עמית שרירה, ידבר מהחוג המשולב באוניברסיטת בר אילן, ידבר על ההשפעה של העברה בין דורית של השואה על ההזדקנות. אני בטוח שתהיה גם הרצאה מציינת, ואני מפה מעביר את השליטה לגיל, ואני מקווה שכולנו נהנה. רק הערה אחת, אם יש שאלות, אז אפשר לכתוב אותן בצ'אט, ובסוף אנחנו נענה עליהן באופן מסודר. תודה רבה. טוב, שלום לכולם. שומעים אותי אני מניח? תעשו רק עם האצבע. אוקיי, מעולה. אז אני ישר אתחיל, אתם רואים אותי גם, נכון? אז אתם רואים את הרקע, וכמו שאתם רואים ברקע, יש גם DNA, גם הכל, כל מה שצריך יש לנו. קצת על עצמי, יותר ממה שחיים הכביר מילים עליי, תודה חיים דרך אגב, תודה על כל ההזדמנות הזאת. אני חנכתי, כלומר, נולדתי, גדלתי, חונכתי, והייתי אפילו חבר בקיבוץ עין צורים, שירתי 4+ שנים בצבא, השתחררתי בתור קצין, עשיתי תואר ראשון ביולוגיה באוניברסיטת תל אביב, תואר שני בביוטכנולוגיה באוניברסיטה העברית, וירוסים של עגבניות, עשיתי דוקטורט בפקולטה לחקלאות על גנטיקה של עופות, והמשכתי לפוסט-דוקטורט, כמו שחיים ציין, באלברט איינשטיין, שם עשיתי גנטיקה של אריכות חיים. לאחרונה אני מתמקד יותר בכיוון של אפיגנטיקה של אריכות חיים, וקצת לתקן את חיים, השנת שבתון אני עושה במאונט סייני, עם איזה נגיעה קצרה באיינשטיין. אז זהו מקצת על עצמי לספר ידעתי. בואו נחזור עכשיו להרצאה שלי, דקה רגע, ואני אשתף אתכם. אוקיי, אני מבין שכולם רואים את זה, נכון? תעשו לי רק עם האצבע, כולם רואים את זה? מעולה. אוקיי, אנחנו מוכנים. שני דברים קצת שונים ממה שראיתם בשבועות האחרונים. הדבר ראשון, אני אאפשר שאלות באמצע ההרצאה, יש שקופית שכתוב שאלות, שניים, שלוש שאלות, ואנחנו נמשיך משם. דבר שני שאני אעשה שינוי, וזה בעזרתו האדיבה של חיים, אני אעשה איזשהו, מה שנקרא, הצבעה בין כולכם, לעשות קצת איזשהו אינטראקציה. ההרצאה שלי מדברת על מאז ה-70 החדש, וכמו שחיים ציין, אני אתעסק באריכות חיים בבני אדם, כשאנשי המחקר שלי זה אנשים בני 100. ומה שאני אנסה לשכנע אתכם, שמי שנראה כמו 100, מי שבן 100 הוא כנראה לא בדיוק 100, אלא יש משהו מתחת שמביא אותו לגיל הזה, והוא כנראה לא בן 100, כמו שאמרתי, אלא בן 70. אז נמשיך. לפני שאני נכנס לתוך ההרצאה עצמה, אני רוצה להודות לאנשים שכמובן עזרו לי בהכנה של כל הדברים האלו, ומהמעבדה בחיפה, מנהלת המעבדה זה דוקטור ליטל שרביט, ועיקר העבודה שאני אציג זה יהיה של דוקטור דניאל גוטמן, שלאחרונה סיימה את הדוקטורט אצלי במעבדה, וכמובן כל שאר אנשי המעבדה שיש להם איזשהו חלק בעבודה שלי.
וכמובן ניר ברזילאי, שעוד מרגע תשמעו עליו. בואו נתחיל. אנחנו יודעים שתוחלת החיים הנוכחית והעתידית בעולם בישראל עולה עם השנים. אנחנו כבר נמצאים כנראה בפלטו שלה, זאת אומרת בחלק הישר, כמו ההתקדמות שם היא לא מה, מי יודע מה, אבל ישראל היא בין המדינות המתקדמות בעולם מבחינת תוחלת חיים, כאשר אצל גברים אנחנו בסביבות המקום השלישי, ואצל נשים אנחנו בסביבות המקום ה-11. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לגרף מצד שמאל, בו אנחנו רואים שלוש עקומות. אנחנו רואים את העקומה התחתונה, שזה סאוסן דרום אסיה, אנחנו רואים את העקומה של סאב-סהרה אפריקה, ואנחנו רואים את העקומה של ההרצאות המתפתחות. לזה אני רוצה לשים תשומת לבכם, כאשר לעקומה הזאת מתפצלת לשתיים. יש את השלב הפסימיסטי ויש את השלב האופטימיסטי. בשלב האופטימיסטי אנחנו מדברים שב-2060 התוחלת החיים הממוצעת שלנו תגיע לסביבות ה-90 שנה, ובשלב הפסימיסטי אנחנו מדברים על 82, וכמו שאתם כבר יודעים, עקפנו את החלק הזה, כאשר הממוצע שעומד היום בישראל, הוא קצת עלה בשנה האחרונה, אבל בעיקרון הוא 82.9 שנים. מה זה אומר? שאם תינוק נולד היום, הוא יחיה עד גיל, לפחות עד גיל 83. אוקיי, בואו נמשיך מפה. מה שאנחנו רואים אם כך, יש פה שתי מגמות. אצל גברים התוחלת החיים מתארכת עם הזמן, אבל בקצב הרבה יותר נמוך מאשר אצל נשים. אנחנו רואים את זה לא רק בישראל, אנחנו רואים את זה בכל העולם, ואם אני אתן לכם קצת מתאבנים, אנחנו מדברים על גברים, קצב של 1-5, ובשנת 2060, התוחלת החיים תהיה בסביבות ה-92.6. אצל נשים, לעומת זאת, אנחנו כבר נגיע לכיוון ה-100. מה זה אומר מבחינתנו? תסתכלו על הצד הימני של השיקופית, אנחנו רואים, יש פה איזה משהו, מפריע לי, דקה, אוקיי. זה ששיעור הקשישים בארץ עולה, היום אנחנו מדברים ב-1960 שזה היה בסביבות ה-5%, היום בשנת 2000, אנחנו מדברים, בשנות 2030 שזה בערך 10 שנים מהיום, מדברים על 14%, שמתוכם 7% הם מעל גיל, שכמעט 7% הם מעל גיל 75. מה זה אומר מבחינתנו? שתוחלת החיים הביולוגית תעלה בקצב קבוע, ששיעור הקשישים באוכלוסייה יגדל, ושיעור המחלות תלויות זקנה יגדל. איפה החלק שלנו בקטע? החלק שלנו של החוקרים, או שלי בחלק שלי, הוא אנחנו מכוונים את המאמצים שלנו, לשיפור איכות החיים במקביל להערכת התוחלת. זה אומר, האנשים יזדקנו יותר, אבל האיכות חיים שלהם יישמר. זה המוטו. ומכאן להרצאה עצמה. האם ישנו גורם גנטי אחראי לאריכות חיים? ואת השאלה הזאת שואלים כבר כמה עשרות שנים, וכאן אני רוצה לעשות, כמו שאמרתי, את המשאל בקרבכם. מה שעכשיו תראו על המסך, חיים, תוכל לשלוח את השאלה. תראו על המסך שאלה. דקה, אני אעביר לחיים את המושכות. חיים, זה אצלך, אני חושב. אני לא רואה אותך, חיים, דקה. מה שאני אומר זה שאני לא שזה חזר ממך, זה איבד את היכולת. פה, אני עכשיו, רגע, שנייה. קח לי דקה, אני מתנצל. מה שחיים עכשיו הוא יעלה את השאלה, האם, מה תורם יותר לגנטיקה, לאריכות חיים? גנטיקה או סביבה? יש לכם עכשיו איזה חצי דקה לחשוב על זה,
10 שניות עד שחיים יתושש, ואתם תצביעו גנטיקה או סביבה. אני אומר שוב, אני יודע שגם גנטיקה וגם סביבה משפיעים. אני שואל, מה משפיע יותר, הגנטיקה או הסביבה? תצביעו. חיים, יש? כן, צריך לראות בוא נראה זה. זה מופיע? אצלי לא, חכה, אולי אצל אחרים. מי שזה מופיע אצלו, שערים מיד. לא מופיע. זה צריך להיות שר. שוב את האדיט הזה, סליחה. בוא נתאמן, בסוף נדע. יש פה סייב. טוב, חיים, אם זה לא הולך, אז אנחנו נתקדם בהרצאה, ואולי בפעם השנייה שאני אבקש ממך, אתה כבר תדע. הנה, זה שאת זה עכשיו. הנה, אוקיי. כולם להצביע, וחיים, אני רוצה לדעת בסוף את התוצאות. נו, קדימה, חבר'ה, להצביע. אוקיי, אמת. תגיד לי גם רק את האחוזים, אתה לא צריך להגיד לי את זה. הצבענו, כולנו הצבענו. אחוז, אוקיי. האחוזים הם 55% חושבים שזה גנטיקה, ו-45% חושבים שזו הסביבה. אוקיי, יופי, תודה חיים, אנחנו נפנה לך בהמשך. שומעים אותי או שאני צריך עוד פעם לעשות שיר? כן. אני הופך אותך להוסט, זה הכל שלך. אני עושה שיר סקרין ואני עושה את זה. אוקיי, אוקיי, אז הבנו מחיים. בוא נעשה את זה רגע. הבנו מחיים שלדעתכם גנטיקה היא התורמת המרכזית. בוא נראה אם זה נכון. נעבור לשאלה הראשונה. את השאלה הזאת שאלו כבר לפני 20 שנה תומאס פרלס ועמיתיו בבוסטון. מה שהם עשו, הם לקחו קבוצות של אחים שהגיעו לגיל מופלג. ושאלו באותן קבוצות, מדובר על כמעט 137 זוגות כאלו, האם הגנטיקה תורמת או הסביבה, או לא. סליחה, האם יש גנטיקה שקשורה לאריכות חיים. והם מצאו איזשהו מקום, מה שנקרא בכרומוזומים, שנקרא, שעשו לתת מענה לכך שיש אולי גנטיקה בסביבה. כאן אנחנו נכנסנו לתמונה בסביבות 2001, או מחקר שהתחיל ב-98 של ניר ברזילאי, סיפר לו עליכם, וזה מחקר המענים בניו יורק. מדובר מעל 700 מענים, מענים זה אנשים בני 100, זה מושג חדש שאני מנסה להנחיל בישראל. אקדמיה ללשון עדיין לא הסכימה איתי, אבל אנחנו בדרך לשם. כולם יוצא אשכנז, ולמה יוצא אשכנז? זה סיפור גנטי, וזה סיפור להרצאה אחרת, מעל 1,000 בני ובנות המענים, ומעל 1,000 פרטים מקבוצת הביקורת, ברובם בני זוג או בנות זוג של ילדי המענים. לקחנו מהם את הדגימות דם, כלומר ניר התחיל ואני הצטרפתי, היסטוריה של איכות חיים, מחקר רציף של פעילות הן ברמה הגנטית והן ברמה התפקודית, כי כידוע לכם או לא ידוע לכם, אז אני אסבר לכם את האוזן, האשכנזים מהווים מודל אופטימלי למחקר הקשור בין גנטיקה לתכונה. איך אומר, איך אני אומר שוב? זה להרצאה אחרת. במקביל מה שחיים סיפר לכם, שהקמתי מחקר חדש פה בארץ, לפני 7 שנים חזרתי לאוניברסיטת חיפה, ושם יש לנו כבר, אספנו מעל 30 מענים, מכל העדות והדתות, קרוב ל-30 בני ובנות המענים, מעל 50 פרטים בקבוצת הביקורת, ורובם בני זוג או בני זוג, בנות זוג של ילדי המענים, וכמובן, סרום ו-DNA, היסטוריה, ופרופיל אפיגנומי, שזה אני אדבר עליו בהמשך. במחקר בארצות הברית, עכשיו אני מתמקד רק במחקר בארצות הברית, ששם הייתי כ-12 שנה, מה שגילינו, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם לגרף מצד שמאל, אנחנו רואים שככל שההורים שלך, גילאי ההורים שלך גבוה יותר, הסיכוי שלך להגיע לגיל מופלג
גדל. הוא מגיע עד לסדר גודל של 1 ל-7, אם ההורים שלך הם בני 90-99. תקלו רגע על הטבלה בצד ימין, והיא מפרטת את זה בצורה יותר פשוטה. אם ההורים שלך הם היו בני 60 או 64, תוחלת החיים שלך היא 80. אבל אם ההורים שלך הם היו בני 95-99 בעת מותם, האריכות החיים הייתה 95. אוקיי, זה רומז שיש איזשהו גנטיקה בתוך התכונה שאנחנו בודקים אותה, שכרגע היא אריכות חיים. במהלך השנים האחרונות ובעשורים האחרונים, מצאנו כמה גנים שקשורים לאריכות חיים מופלגת. לא משנה כרגע השמות, אבל אני רוצה להגיד לכם שלפני שאותם גנים התקבלו למה שנקרא Hall of Fame, היה עליהם לעבור מספר בחינות. הבחינה הראשונה הייתה שהם היו צריכים להיות בשיעור קטן אצל בני ה-70, ובציור גבוה אצל בני ה-100, מה שנקרא Case Control Analysis. הדבר השני שהם היו צריכים להיות זה שהגן הזה עולה עם השנים, או הווריאנט, או הלל שלו, לא ניכנס כאן לפרטים, אבל צורה מסוימת של הגן עולה עם השנים. הדבר השלישי זה שיש לו אותו וריאנט או גן יכולת למסך פעילות בעייתית של גנים שהם גורמים לתמותה. ולא ניכנס לזה, זה הרצאה לגמרי אחרת. והדבר האחרון, זה שיש להם איזשהו אפקט חיובי על בריאות. אז אם למשל, הגן הראשון שמצאנו זה ה-CETP, אז יש לו תרומה כנגד מחלות לב וכלי דם, כנגד לחץ דם, וכנגד זיכרון, וכנגד אלצהיימר. דמנציה ואלצהיימר זה לא אותו דבר, אבל לפעמים משלבים אותם. אפוסי-3, מחלות לב וכן הלאה, הדיפונקטין ליפידים, נושא של הורדת הליפידים בדם וכן הלאה. וכאן אני רוצה להכניס אתכם רגע לאילוסטרציה. אנחנו מדברים כל הזמן באוויר על נושא של גנים, מה הם עושים וכן הלאה. אני רוצה לקחת אתכם מהמצב של גן לתכונה עצמה. אוקיי, אז בואו נעשה לנו אילוסטרציה. יש לנו שכונה יפה בכפר, כולם מסוגרים בבית בגלל הקורונה, ויש להם, לכל אחד יש לו את הפח שלו. אבל מה? השכונה הזאת עדיין לא התעדכנה עם הזמן, ועדיין יש לה חצרן שהולך עם סוס ועגלה, ואוסף את הזבל מכל הדיירים. כמובן, הוא עם עליפה ועם מסכה על הפנים, הכל בסדר. הוא עושה את זה, ולוקח לו כמעט 2-3 ימים לגמור את כל השכונה. שכונה אחרת קצת יותר מתקדמת, יש לנו כבר מה שנקרא אוטו זבל. הוא גומר את כל השכונה, איסוף של כל ההשפעה, בפחות משעה. מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שהגודל כן קובע. זה אומר לנו עוד דבר, אם ניקח רגע את האילוסטרציה שסיפרתי לכם, ונדבר על מה שנקרא הקולסטרול הטוב, ואנחנו יודעים שיש קולסטרול הטוב שנקרא HDL, וקולסטרול הרע שנקרא LDL, והקולסטרול הטוב, התפקיד שלו זה לסלק את הזבל מהדם. אז ככל שהחלקיקים שלו יותר קטנים, אז הם כמו הסוס והעגלה. כשהחלקיקים שלו יותר גדולים, זה כמו האוטו זבל. ההבדל הוא שה-HDL, החלקיקים שלו, הם כמו כדורים. אז כל שינוי קטן בקוטר גורם לגדילה מסיבית של הכדור. זה אומר, משפר את האוטו זבל, עושה אותו יותר גדול וכן הלאה. מכאן, מה זה אומר? אז יש לנו את ה-HDL, את חלקיקי HDL מצד שמאל, וחלקיקי LDL מצד ימין, ואנחנו רואים שאצל
אוכלוסיית הביקורת הוא ברמה של 9.2 ננומטר, שזה 10 במינוס 9 של המטר. תראו מה קורה כשאנחנו מוסיפים את אוכלוסיית המענים, הבני מאה, כמו שאמרתי. כאן זה כבר קופץ ל-9.4 ננומטר. אתם חושבים שזה שינוי קטן, אתם צודקים, אבל תזכרו שזה קוטר. זה אומר שהנפח של הכדור פה הוא הרבה הרבה יותר גדול. מה אנחנו משווים למעשה? של אוכלוסיית הביקורת שלנו, אלו שאין להם שום היסטוריה של אריכות חיים במשפחה. ולפי מה שקודם אמרתי, התוחלת החיים שלהם היא סביבות 80-82. לעומת אנשים שיש להם היסטוריה של אריכות חיים במשפחה, הם מגיעים ומגיעים ל-100 או אפילו יותר, שאצלהם הכדורים האלו גדולים באופן סיגניפיקנטי, באופן מובהק. זה כמו, כמו שאמרנו, החצרן עם העגלה והסוס, לעומת האוטוזבל שמסלק את ההשפעה. כלומר, ככל שהחלקיק שלנו יותר גדול, הוא יותר טוב, כי אז הוא מסלק את כל הזבל שמצטבר לנו בתוך הברידים, בתוך העורקים, וזורק את זה ל... פח ההשפעה המרכזי, מה שנקרא המזבלה שלנו, חירייה למעשה, והוא הכבד. כלומר, כל הזבל הולך לכבד, ושם הוא מתפרק, מתעכל, נעשה בו מה שצריך. מתמחזר וכן הלאה. אבל תראו משהו נוסף, מאוד מעניין. כשמוסיפים את הילדים של אותם מענים, אנחנו מקבלים שגם שם, אותם כדורים שדיברנו, הם גדולים. וכאן חשוב להזכיר, אנחנו מדברים לא על הכמות, אלא על האיכות. כלומר, לא משנה מה ה-level של ה-HDL, הוא גם משנה. אבל חשוב יותר אם אותם חלקיקים בתוך ה-HDL, הם גדולים יותר או קטנים יותר. ואותו דבר לגבי ה-LDL. אנחנו יודעים ש-LDL זה רע, אבל אם החלקיקים שלו הם גדולים, אז זה טוב. וכמו שאתם רואים, גם לבני המאה וגם לילדיהם יש את אותו חלקיקים גדולים. ומה גורם לאותם חלקיקים לעבור, להיות כאלו בכזה גודל? מסתבר, מסתבר שאותם חלקיקים שדיברנו, כאן נראה אם אני יכול להביא את זה, שאותם חלקיקים דם, דובר על אותם גנים שקודם פירטתי. כלומר, אותם גנים שאני הראיתי לכם, יש להם השפעה על גודל החלקיק. אם יש לך את הגן הטוב, גודל החלקיקים שלך יהיה גבוה, גדול יותר, אז זה יגרום לניקוי טוב יותר של מערכות הדם שלך, וככה אתה תישאר בריא ליותר זמן. אוקיי, בוא נראה עכשיו, אני מחזיר שוב את הידיים ל... אולי אני יכול את זה בעצמי אפילו לעשות את זה, דקה רגע. אני מחדש עושה את הזה, ואני שואל אתכם שוב, מה תורם יותר לאריכות חיים, גנטיקה או סביבה? האם שיניתם דעתכם בעקבות מה שהראיתי? וואו, תוצאות אומנם לא מפתיעות, אבל מתברר שיש עלייה באלו שחושבים שגנטיקה משפיעה יותר. הגענו כבר ל-62%. אוקיי, בוא נמשיך. אני רוצה עכשיו רגע לעשות הפסקה ולראות אם יש שאלות, אם אין אז אנחנו נמשיך.
טוב, אני רואה שאין שאלות. או, יש שאלות, יש 14. האם הגנים ידוע? בוא אני רואה, כמות אדירה של שאלות. אוקיי. האם יש תלות בין מגדר ובין עלייה בתוחלת החיים? בעיקרון, כן. נשים מאריכות חיים הרבה יותר מגברים, זה בכל העולם, בסדר גודל של בין שנתיים לחמש שנים הפרש. וכמו שהראיתי לכם, בשנת 2060 ההפרש יהיה 8 שנים לטובת הנשים. מענים הם מוטציה גנטית, לא הרוב, ולכן היכולת להאריך משך חיים הבאים על בסיס הגנטה. אוקיי, אני לא חושב שזה חלום באספמיה, אני חושב שנתקדם בזה כמה שיותר, אנחנו יודעים שהגרף כרגע מוטה כלפי שמאל, במאה השנה האחרונות, ממצב של 1 ל-100,000, כלומר, מאן 1 ל-100,000 איש, הגענו היום למצב של מאן 1 לכמעט כל 1,500 אנשים, ולהערכתי זה יגדל. האם יש תרופות שיכולות להשפיע על הנפח הכדור של הקולוסטרול? יש תרופות, הם עכשיו מה שנקרא בפייס 3, הם ישוחררו לשוק בקרוב, אבל ההשפעה שלהם היא קצת לא מי יודע מה, היא מגדילה אולי בשניים או שלוש ערכים וזה וכלום. האם גודל הכלוי תלוי במין? אין הבדל בין המינים, והאם בדקו את התזונה של המענים בקשר של הקולוסטרול? אז באוכלוסייה שלנו, שתדעו, עוד מעט אני אראה ואני אענה על השאלה. אנחנו נעשה הפסקה בקטע הזה ונחזור להרצאה, ובסוף נעשה עוד פעם שאלות. אוקיי. למה המחקר כל כך חשוב? עכשיו אתם 60% משוכנעים שהכל זה גנטיקה, ורק 40% חושבים שזה סביבה. אני אומר שוב, ברור ששני הכוחות משפיעים. אני שואל מה משפיע יותר, ורובכם קבעתם שזה גנטיקה. אוקיי, בוא נלך נראה, נחקור קצת את הסביבה. מה שאתם רואים פה בשיקופית, זה כמה הבן אדם הוציא על בריאות במהלך השנה האחרונה לחיים. שוב, האדם לפני שהוא נפטר, שנה לפני שהוא נפטר, לקחו את כל ההוצאות של הבריאות שלה באותה שנה, ועשו סכימה, וזה מה שאתם רואים. מה שאנחנו רואים כאן, זה שבני ה-70-75 הוציאו כ-45,000 דולר. באותה שנה האחרונה. לעומת בני המאה שהוציאו כמעט 18,000 דולר. סדר הגודל הוא פי 2.5, הוא כמעט פי 3. מה זה אומר? בדרך כלל אני מפנה את זה אליכם, אבל עכשיו זה קצת מורכב יותר, אז אני אענה את השאלות, ואני אגיד גם את מה שנקרא תשובת בית ספר. האפשרות הראשונה אומרת, בגיל כזה הרופאים אומרים, אוקיי, הגעת לגיל שאפשר להתחיל, ולא כדאי להשקיע, כי אתה אולי איך רואים, בשלב בפאזה האחרונה של החיים שלך, אני מדבר על בני המאה, ולכן אין שם כל כך הרבה הוצאות. אני אתן לכם רק דוגמה קטנה למה זה בעייתי, כי למשל סבתא שלי, מה שנקרא, God bless her memory, בגיל 90 עשו להחלפה של מפרק הירך. תוך פחות מחודש או קצת אחרי, קצת יותר, היא כבר הלכה עם מקל.
אחרי כמה זמן היא ויתרה עליו גם. כלומר, היא יכלה ללכת, אבל היא השלירה אותו איתו כדי מה שנקרא נגד העין הרע. אז לטפל או לא לטפל? במקרה הזה, אז זו התשובה הראשונה. התשובה השנייה, אני רוצה להגיד לכם, ויש הרבה תשובות כמובן, שפשוט, הם פשוט יותר בריאים. אז הם לא צריכים ללכת לקנות תרופות. הם לא צריכים להשתמש ברופאים. ולכן הם הוציאו פחות. זו התשובה החביבה עליי. ולמה אני אומר את זה? כי אני רוצה להראות לכם את השיקופית הבאה. מה שאנחנו רואים פה בדקנו שלוש מחלות מובילות בזקנה. לחץ דם, סכרת, התקפי לב ושבץ מוחי. אנחנו רואים שבכל המחלות, למעט סכרת, ששם יש שליש מה, כלומר, 5% המענים לעומת כמעט 15%, כלומר שליש פחות מענים חולים בסכרת. אבל בשאר הדברים בלחץ דם הם אותו דבר כמו אוכלוסיית הקונטרול, המענים זה בתחלת והקבוצת הביקורת באדום, אותו דבר לגבי התקפי לב, ואותו דבר לגבי שבץ מוחי. כלומר, המענים מדגימים את אותם אחוזי תחלואה, כמו אנשים שהם 30 שנה צעירים יותר מהם. אני רוצה להמשיך בזה. אנחנו לא המחקר היחידי בעולם בנושא, ועשרות מאמרים כבר פורסמו שמראים שמענים, אנשים בני המאה, הם בריאים יותר. ובנוסף, הצאצאים של אותם מענים הם גם יותר בריאים. אוקיי? אוקיי, אז בריאות, חולי, דבר אחד. בואו נסתכל לגבי סגנון חיים. מה שאתם רואים פה, מדברים על השמנה. 25 BMI, זה מדד להשמנה, הוא המצב הנורמלי. כלומר, פחות מ-25, בין 19 ל-25, המצב נורמלי. בין 25 עד 30, זה מה שנקרא overweight או משקל יתר, 30 עד 40 זה השמנה, 40 ומעלה זה אובר השמנה. מה שאתם רואים מהשקופית הזאת, כאן האנשים או אותם מענים לעומת אוכלוסיית הקונטרול בשתי המקרים הם או מה שנקרא סובלים במרכאות מהשמנת יתר, או שמנים, והרמה היא דומה לקונטרול, כלומר לאותה אוכלוסיית ביקורת. הם גם סובלים מעודף משקל, והם גם שמנים, והם לא שונים בכהות זה מאוכלוסיית הביקורת. מה לגבי עישון? אז הם מעשנים כמו כל אחד. מה לגבי שתיית משקאות חריפים? שותים כמו כל אחד. הם לא מתאמלים יותר מדי, הם לא אוכלים דיאטה מיוחדת, למעשה אין לנו אפילו צמחוני אחד באוכלוסייה הזאת, וכמעט חצי מהם סובלים מעודף משקל או שומנים או שמנים. מה שאומר לנו, שמבחינת סגנון חיים, כל מה שהדוקטור אומר לנו לא לעשות, הם עושים, ובכל זאת הם מאריכים חיים. אז איפה הסוד שלהם? חשבנו אולי זה בפעילות הקוגניטיבית, אולי מה שנקרא, מה שיש להם בקופסה. אז בשלושה מאמרים עוקבים, בדקנו את הנושא, וראינו את הדברים הבאים. ראינו שלאנשים בני מאה, יש להם אישיות חיובית, הגדרה עצמית של בריאות מיטבית, וכן שימור היכולת הקוגניטיבית בזקנה מופלגת. ראינו לנו שמענים לרוב הם אופטימיים, הם זורמים, חברותיים, וחלק משמעותי מחייהם משתדלים לצחוק, לחייך וליהנות. יש להם גישה חיובית, הבעת רגשות, מיעוט תסמיני דיכאון, וגישה אופטימית לחיים,
שוב מייתה תהליכי שכחה ומקדמת קוגניציה בריאה וזקנים מופלגים. מכאן גם למסקנה שיכול להיות שכאן תמון הסוד או כאן תמון ההסבר, אבל זה לא נותן לנו את כל התמונה. כלומר, אם יש לך יכולת קוגניטיבית גבוהה, אתה תאריך חיים, כלומר, יש לך סיכוי להאריך חיים יותר, ואם יש לך יכולת קוגניטיבית נמוכה, הסיכוי שלך להאריך חיים הוא נמוך יותר. וכאן אני רוצה לתת לכם קצת אנקדוטות לגבי איך נראים בני מאה. אני רוצה להסב את תשומת לבכם לבחור החייכן הזה מצד שמאל, שהוא בן מאה. כמו שאתם רואים, אין לו מכשירי שמיעה, אין לו קמטים, קמטי זקנה באופן חריג, השיניים הם שיניים מקוריות, אין לו את כל כך את הכתמים האלו שהם מלווים בזקנה, כתמי שמש שאנחנו קוראים להם, יש לו עדיין שיער שחור, ואחרי 100 שנה הוא עדיין מחייך. תסתכלו על הבן שלו מצד ימין. הבן שלו נראה כמו בן 50. שוב, תסתכלו על הפנים, כמה הם חלקות, שיער שופע מלא, אין משקפיים, אין מכשירי שמיעה וכן הלאה. לא רק זה, אף זה. תראו את הבחור החמוד הזה. הוא בן 104 והוא שרד את הקורונה. בן 104 ושרד את הקורונה. זה כמובן צולם בארצות הברית וכן הלאה. את התמונה הזאת ראיתם אצל ניר, וכמו שהוא אמר לכם, ההבדל הוא 100 שנה, או 88 שנה בין שתי התמונות. אני רוצה לתת לכם כמה אנקדוטות נוספות. המספרים שאתם רואים זה הגילאים שלהם בעת פטירתם. הבחורה הזאת, כמו שניר סיפר לכם, ישנה כמעט 80 שנה שתי קופסאות סיגריות. זה יכול להיות שזה, איך אומרים, המלצה לחיים ארוכים יותר, אם אתה מעשן במשך 90 שנה, כנראה תחיה יותר. אבל דבר נוסף, גילינו את הסיפור שלה. היא לא שאפה לריאות, היא רק עשתה פופים של הסיגריות. אבל יותר חשוב, תסתכלו על האח שלה, פה נמצא למטה עם הרובה. האח שלה הוא מה שנקרא הברוקר הכי זקן בעולם. בגיל 106 הוא עדיין עבד, אבל מכיוון שהוא לא יכל, לא היה לו את הכוח לעבוד יותר מדי שעות, שם אותו בכניסה למשרד. דרך אגב, הוא הקים חברה שהיום שווה כמעט 700 מיליון דולר. הבחור הזה, כמו שאתם רואים, צוחק, היה אחראי לסינון של הלקוחות. זה אומר, אם מישהו נכנס למשרד ואומר, אני רוצה להשקיע בחברת ההשקעה שלך, הוא היה מסתכל והיה אומר, או כן או לא. אם כן, הוא היה משיך הלאה, אם לא, אז שלום ולהתראות. עוד דבר קטן, עוד שני דברים קטנים, ואז אני אעבור הלאה. האחות הגדולה והאח השלישי היו כל שבוע נפגשים בגוגנהיים. גוגנהיים זה מוזיאון מפואר בניו יורק. הם היו אוכלים את ארוחת צהריים שלהם ואחרי זה מטילים במוזיאון עצמו. דרך אגב, לאחות הגדולה לא היו ילדים, אבל זה כבר הרצאה נוספת. דבר נוסף, עוד אנקדוטה מהסיפור שלהם, האחות הגדולה, כשהאחות השנייה הייתה בת 100, ארגנה לה מסיבת יום הולדת. הרסתי את הפאנץ', אבל אני אחזור בכל מקרה. במשך 3 ימים חיפשנו אותה ולא מצאנו אותה. חשבנו שהיא כבר הלכה למקום שכולו טוב. כשמצאנו אותה, לבסוף שאלנו אותה, מה קרה? אמרה לנו אותה, האחות גדולה, אני פשוט הייתי עסוקה בלארגן את היום הולדת של האחות הקטנה. דרך אגב, התמונה הזאת צולמה, 6 שנים אחרי זה, האחות הגדולה התחילה לעשן. שוב אמרתי, המרחק בין שני התמונות הוא 88 שנה. אז בואו רגע נסכם את מה שקראנו, בנושא סביבה עכשיו של אריכות חיים.
שכיחות המחלות של המענים אוכלוסיית הביקורת, בני ה-70, היא אותו דבר, סגנון החיים אותו דבר, פעילות גופנית אותו דבר, אמונה אצל המענים, המענים טוענים שזה או גנטיקה או שזה מאלוהים, יכולת המנטלית היא שווה, והנראות כמו שראיתם היא דומה. אני רק מזכיר שלא כל המענים נראים כמו אותו בחור מחייך, יש כאלה שנראים קצת יותר בסדר, יש נראים פחות בסדר, וכן הלאה. ומכאן אני רוצה שוב, לפני שאני עובר הלאה, אני רוצה לראות עוד פעם, חיים, תדליק את האורות בבקשה, שתעשה את הפול ונראה האם שכנעתי אנשים לעבור צד. חיים, אתה יכול? העברתי לך את השרביט. גיל, אני צריך לדעת איזה שאלה. השאלה שקודם עשית. היא קיימת, או כי אותה שאלה. אז תרים אותה עוד פעם. טוב. נחתום אותה מחדש. טוב, אני בינתיים אמשיך להרצות לכם, עד שחיים יתארגן. וכמו שאנחנו רואים, אז יש לנו פה שוב תהייה, מה יותר שווה, האם הסביבה משפיעה יותר, או הגנטיקה, כמו שהראיתי לכם בסביבה, היא לא שונה, כלומר, אותם בני מאה, כאילו הזמן עמד מלכת מבחינתם. הם ממשיכים לחיות כמו שהם חיו כמו תמיד, הבריאות נשמרת אותו דבר, וזהו, השאלה מה קורה פה, האם האינטראקציה או הדיבור עם הסביבה שלהם הוא שונה באופן מובן. עכשיו? יש, חי. לא מצא רק, אבל אחד לא מצא להבין, למה אני לא מוצא פה את השיר? תוריד את העכבר למטה. אוקיי, יש. כולם בבקשה להצביע, אם עכשיו שיניתי את הדעה שלכם. חיים, אני לא רואה, תגיד לי, מה קורה שם? אוקיי, עד לא הסתיים, יש הרבה משתתפים את שמחתי. טוב, זה התייצב. 72% חושבים שזה גנטיקה, 73% ו-27% חושבים שזה הסביבה. אז לא שכנעתי, אלא עבדתי הפוך אפילו, אוקיי. טוב, אז אני עכשיו חוזר להרצאה. אוקיי. אז אתם עדיין חושבים שזה גנטיקה. אוקיי, גם זה בסדר. אני רוצה רגע לעבור, אני אמרתי לכם שכאילו הסביבה אינה משפיעה על אותם בני מאה, וכשאני רוצה לדבר על סביבה, אני רוצה להכווין אתכם למה בזה מבחינתי סביבה אומרת. הסביבה יכולים להיות אפקטים קוסמיים, יכולים להיות גורמי סביבה חיצוניים, זה יכולים להיות גורמים בתוך הגוף עצמו, בגוף עצמו, וגורמים בתוך הגוף עצמו. מדברים על רקמות, ואנחנו מדברים גם על חלקיקים תוך תאים. ומעל הכל גם על ה-DNA עצמו. כל מה שלא בלופרינט, לא DNA, מבחינתי זה סביבה. אוקיי? שהתיישרנו על זה, בואו ננח הלאה. אתם אמרתם, ששאלתי אתכם לגבי סביבה או גנטיקה, שגנטיקה היא המשמעותית יותר. ממחקרים בעולם, יש לנו יכולת היום לדעת כמה גנטיקה
חלקי בתוך התכונה עצמה וכמה לא, אנחנו יודעים שהתרומה הגנטית לתכונת אריכות חיים היא בין 20-30%. לאחרונה אפילו התפרסם מחקר שאומר שזה פחות מ-10%. דרך אגב, המחקר הזה נעשה על 4 מיליון אנשים. שוב, שהתרומה הגנטית היא כולה 10-30%. אז מה קורה עם השאר? איפה ה-70-80%? אנחנו יודעים שהסביבה לא כל כך משפיעה. אז מה כן משפיע? כאן אני רוצה להכניס אתכם לתחום שהוא אמנם אינו חדש, אבל הוא מקבל כותרות ברמה אקספוננציאלית במהלך העשור או שתי העשורים האחרונים. וזה נקרא תחום האפיגנטיקה. מה זה אפיגנטיקה? אפיגנטיקה זה התקשורת בין הסביבה לבין הגנטיקה. זה מעין שפה חדשה, מעין אספרנטו שמאפשר לגוף או לדנ"א שלנו לתקשר עם כלל המערכות ההפעלה של הגוף עצמו. האפיגנטיקה מחולקת לשתיים, אפי זה מעל, גנטיקה זה גנטיקה, מה שמעל הגנטיקה. וזה מתמקד בכל המעגלים האלו שציירתי קודם, כולל ה-DNA עצמו, וזה התחום שאני חוקר. נתחיל שלפני 15 שנה, מצא אותו חוקר בשם פראגה, הוא הסתכל על שני זוגות תאומים, זהים. מה ההבדל בין זוגות תאומים זהים לתאומים שאינם זהים? תאומים זהים יש להם את אותה גנטיקה. כלומר, כל שוני בין אחד לשני, זה מקורו בסביבה. אומר שוב, בתאומים זהים, הגנטיקה 99.999 זהה, וכל מה ששונה זה מקורו בסביבה. כמו שאתם רואים פה, יש פה שני זוגות תאומים. בני 3 ובני 50. בני 3 אתם רואים שמבחינת הגנטיקה, כל הפסים הם זהים, הם אותו דבר. כמעט. בני 50 לעומת זאת אנחנו רואים שונות די גבוהה. אם נקמת את אותם פסים, אנחנו רואים שבגיל 50 יש כמעט 80, פי 80 שונויות שמקורם בסביבה, לעומת, בוא נגדיר, בני השלוש, ששם יש כולה 5. כלומר, עיקר התרומה של השוני בין שני התאומים הייתה בסביבה. דרך אגב, זה אחד הכלים שאפשר לקבוע מה שייך לגנטיקה ומה שייך לסביבה. חוקר בשם הנו ב-2013 לקח את זה קצת הלאה. יש מה שנקרא מחקרי אורך ומחקרי רוחב. ומחקרי רוחב לוקחים כל קבוצות של אנשים בגילאים שונים ושואלים את אותה שאלה. זה מחקר רוחב. מה שאנחנו רואים, או מה שנקרא cross-section, אנחנו רואים פה שעם הגיל יש עלייה בשיח האפיגנטי. כלומר, ככל שאנחנו מזדקנים יותר, אנחנו, ה-DNA שלנו מדבר עם הסביבה ברמות הרבה יותר גבוהות. הרעיון פה הוא כדי להתמודד עם השינויים שהסביבה מכתיבה, כדי לשמר את זה שהסביבה לא תשפיע עליי. לכן אנחנו מעלים את השיח הזה, אנחנו מעלים את רמת האפיגנטיקה, שבמקרה שלנו נקרא מטילציה, זה המדד שלה, זה מולקולה, כרגע לא חשוב, אבל אנחנו רואים שזה עולה עם הגיל. אנחנו לקחנו את השלב קצת יותר גבוה, וזה מהמחקר פה בארץ, אנחנו רואים שגם בארץ וגם ארצות הברית, אנחנו רואים שמגיל 70 עד גיל 110, השיח הזה ממשיך לעלות, אבל לא באותה רמה. אין פה עלייה חדה בשיח, אבל יש עלייה מובהקת
באותה אינטראקציה, באותו יחסי גומלין בין הגנטיקה לבין הסביבה. שוב, הכל כדי לשמר את מה שנקרא סטטוס קוו, שנהיה, שנוכל להתמודד עם הסביבה כמו שאפשר. לקחנו זה צעד אחד קדימה ושאלנו, האם יש שעון ביולוגי? האם אפשר לתאר שעון ביולוגי? וכאן עבודה של, כמו שאמרתי, דוקטור גוטמן, בדקנו את השעונים הביולוגיים של כל בן אדם. לכל אחד מאיתנו יש מה שנקרא את השעון הכרונולוגי, זה התעודת זהות או התעודת לידה, מה שנולדנו, מאז ועד היום, ויש את השעון הביולוגי. השעון הביולוגי אומר לנו, כמה באמת, או איפה נמצא הגוף שלנו, או האורגניזם, באותה הנקודה. עוד פעם, יש את הגיל הכרונולוגי, זה מה שאומר מתי נולדנו, ויש את הגיל הביולוגי, שזה הפיזיולוגיה שלנו, איך הגוף שלנו נראה, איך אנחנו מתפקדים. הדבר המעניין הוא, שאצל בני המאה, ההבדל בין הגיל הכרונולוגי לגיל הביולוגי, הוא כמעט 20 שנה. אצל הילדים שלהם, ההפרש הוא קצת נמוך יותר, אבל זה מה שמראה לנו, שאותם בני מאה הם לא באמת בני מאה. הם צעירים יותר. ולכן אולי יש בהם פחות מחלות, ההשמנה לא מזיקה להם, הפעילות או חוסר פעילות לא מזיקה להם, כמו השתייה וכן הלאה. ולכן גם היכולת הקוגניטיבית, שזה מה שאני הולך להראות בשקופיות הבאות, נשמרת. פה אנחנו רואים גיל ביולוגי מול גיל כרונולוגי בקבוצת הביקורת. קבוצת הביקורת זה אנשים בני 70. אנחנו רואים שהקוגניציה, שזה 30, זה הרמה הגבוהה ביותר, כמעט כולם נמצאים באותו קו, ואין הבדל ביניהם, כלומר אין הבדל בין הגיל הכרונולוגי לביולוגי. אבל תראו מה קורה אצל בני המאה. בעוד שאצל בני המאה הקוגניציה מבחינה הכרונולוגית, כלומר כמה הגיל בתעודת זהות, יורדת עם הגיל, אם אנחנו עושים קוגניציה נשמרת. ברובה. שוב, זה נותן לנו את האינדיקציה שראינו קודם, שיכול להיות שהקוגניציה כן משחקת. המסקנה שלנו מה שראיתי לכם היא, ומאוד דברים שלא פרסמתי כרגע, שאפיגנטיקה עשויה למלא תפקיד מכריע באופן שבו אנחנו מזדקנים, במיוחד בתרומה לחיים בריאים וארוכים המופגנים על ידי בני המאה. וכאן יש לי גם כמה הצעות לשיפור הזיכרון שראינו שיכול להיות שיש לו תרומה מכרעת באיכות החיים שלנו, זה נושא של הרכבות, פאזלס, תשבצים חידונים, עדיף תשבצים של תרתי משמע, אבל גם תשבצים רגילים זה בסדר, ללמוד משהו חדש, לרקוד או ללמוד לרקוד ריקודים חדשים, ללמוד שפה חדשה, זה לאתגר את המוח בכל צורה שהיא, לעשות חדרי פריחה ולעשות התנסות במבוכים. זה רשימה קצרה ממאות המלצות, אבל הרעיון פה הוא לאתגר את המוח בצורה קונסיסטנטית כל יום וכל היום, כדי לשמר את הזיכרון ולפתח מסלולים נלווים. אני מניח שכולנו מכירים היום את ה-Waze. אז ב-Waze, אם מה שקורה לנו, תחשבו על זה, אני שוב לוקח אילוסטרציה, שכמו ה-Waze, ככה השלוחות הזיכרון אצלנו במוח, הם נתקעים בפקקים. מה עושה ה-Waze? ה-Waze אומר, תעשו מעקפים. ככל שנדע לעשות את המעקפים האלו יותר טוב, קל נוכל לשפר את הזיכרון. וההצעות שנתתי לכם הם אמצעים לדעת או
לשפר את יכולת עשיית המעקפים האלו, במקרה שנתקעים ופתאום לא זוכרים, ועל ידי כך משפרים את הזיכרון, משפרים את איכות החיים, ומגדילים את אורך החיים. ובנימה אופטימית זאת, אני רוצה לסיים בשאלון שעשינו ברחבי העולם, והלכנו למה שנקרא מעין בלו זון כאלו, ושאלנו מה לדעתכם תורם לאריכות חיים. אני רק, מה זה בלו זון? בלו זון זה מקומות שבהם אנשים חיים, מגיעים לגיל מופלג באופן ממוצע הרבה יותר גבוה ממקומות אחרים בעולם. אז שבדקנו ביפן, הם טענו שזה דגים וירקות. כשהלכנו לסין, חוץ מהקורונה, אז זה תה ירוק וג'ינסנג. כשהלכנו לצרפת, הם דיברו על היין האדום, לאיטליה דיברו על הפסטה, ביוון דיברו על השמן זית, ובקווקז, בארקטרס קז, אמרו שזה היוגורט, אבל אנחנו אומרים, יכול להיות שהם שינו את התאריך, את תאריך הלידה. בארצות הברית זה ההתעמלות, בקובה זה הסיגרים, ובישראל זה הסטרס או הלחץ. במחקר שלנו בניו יורק זה להיות שמח. שוב, בנימה אופטימית זאת, שנת הזדקנות בריאה. התמונות פה הן של בני 100 שאתם רואים מה הם עושים. אחת מעשנת עד גיל 100, אחת עושה יוגה, זה הרץ למרחקים קצרים הטוב בעולם, וזה רץ מרתון. תודה. עכשיו אני פנוי לשאלות. אוקיי, איפה אני? איך מודדים גיל ביולוגי? בעיקרון יש לנו, אנחנו בודקים את זה באמצעות אתרים של מטילציה, יש לנו איזשהו אלגוריתם שלוקח את כל האתרים האלו, עושה להם איזושהי קומבינציה מסוימת, ומשם אנחנו יודעים. איפה אני? האם יש נתונים לגבי טבעונות? אין לנו כרגע נתונים לגבי טבעונות. איזה עוד, אולי יש עוד שאלות שלא השתתלתי? אולי יש המון שלא... יש פה מאות שאלות, איך אני אענה על כולם? הנה המוטציה, הגעתי. דיברנו על המענים, תזונה. האם אתה סבור שגודל חלקיקים יכולים לשמש מדד לתהליך הזדקנות? לא, כי הם משתנים כל הזמן. האם יש אפשרות לאדם פשוט לדעת לפי בדיקות אדם את גודל חלקיקים? לא, אבל זו בדיקה לא יקרה במיוחד, היא עולה בין 50 ל-100 דולר. שאפשר לראות אותה. יש חברה בארצות הברית שעושה את זה. האם הגנים אשר ידוע כמרחיים נבדקו בהקשר של גודל חלקי? כן, ואני עניתי לזה. ה-CETP למשל הוא גורם שהם גורם להגדלה של החלקיקים ב-HDL, בגלל זה גם פותחה התרופה. גנטיקה, אני לא יודע מה השאלה פה. האם זו בדיקה בדם או בדיקה של הגן? זה בדיקה בדם. האם בגלל זה תוחלת של נשים יותר גבוהה? אני חושב שלא, אבל אני רוצה, כמו שאמרתי, זו הרצאה לגמרי אחרת, שונה, למה להערכתי נשים חיים יותר מגברים, ולא בגלל שהן פולניות. האם ניתן להשפיע על גודל החלקיקים? כמו שאמרתי, יש תרופות היום שזה. ניסו באמצעות ספורט, שוב, השינוי הוא די מינורי. אם תאכל קורנפלקס, אולי זה יעזור. לרוב האנשים אין גנים כאלה, לכן הסביבה היא הגורם הדומיננטי, אכן כן. האם ה-HDL קטן, יש בני 100 עם ה-HDL קטן? יש, זה סטטיסטיקה. העלייה בגיל, האם היא כן תוצאה של אבולוציה ולא של הרפואה? היא קומבינציה של כל מיני דברים,
כולל אבולוציה וכולל רפואה, אבל כמו שאת יודעת, האדם הוא יצור מאוד צעיר בעידן האבולוציוני, אז האבולוציה עדיין לא נתנה בו איזשהו אפקט מסוים. עיקר הגידול או אריכות החיים ותוחלת החיים, זה השיפור ברפואה, מזון וכן הלאה. שוב, הרצאה נפרדת. ספורט משפיע על HDL במידת מה. היינו יודעים גם קשר לאחוז שומן, נזכר, גם זה נבדק. מי שיש לו קולסטרול גבוה, כדורים גדולים של ה-HDL, זה לא כל כך משפיע אם יש לו שומן וכן הלאה. האם 9 מופיע בבדיקות 40-60, האם 9 HDL, 9 שתייה, אני מקפן את הדבר הזה? לא בהכרח, אין קורלציה מספיק טובה בין שני הדברים, אבל יש איזושהי קורלציה. מה שהשתמשת פחות בתרופות יחיה יותר? יפה. אם יש לך גנטיקה, כלומר, אם אתה מגיע ממשפחה שיש לה אריכות חיים במשפחה, אז כן. ואם לא, צריך לשמוע, בכל מקרה צריך לשמוע למה שהרופא אומר, כי הם האוטוריטה בתחום. האם יש לך להיות מודל לשאלה מה יותר משפיע גנטיקה או קריאסים? גם דובר על ריכוז של אנשים מגיע למצאים. כן ולא. כמו שאמרתי, כמו שאתה בגלל אתה רואה, דרך אגב, עיקר המודל הזה שבחנו שוב את הגנטיקה, הוא גם ישראל השתתפה בו, וכמו שאמרתי, זה סדר גודל של 10%. מה המשמעות הגדרה עצמית של לב ועוד מיטיבים של... מיטיבים של... מה המשמעות של הגדרה עצמית של לב ועוד מיטיבית של הבריאות? לא הבנתי את השאלה, אז אני אמשיך הלאה. ילדי מנעים בהגדרה זה הורי אחד או שניים, זה לא משנה אם יש לך אחד או שתיים, אין מה שנקרא הגברה או דאבל דוז של longevity. האם יש נתונים בנוגע לקורונה בקרב מענים, מדקנו לאחרונה? הם מתים כמו כולם, אבל כמו שראית, אני חושב שיש את זה באתר הבריאות, בקרב ה-92 פלוס, בארץ לפחות, אם אני זוכר נכון את המספר, זה 26 נפטרו, זה אומר סדר גודל של קרוב לרבע מהאלו שנפטרו, שזה קצת פחות מהתמותה שלהם באוכלוסייה בדרך כלל. האם יש הבדל לסיכוי, האם יש הבדל לסיכוי ילד להאריך חיים, אם אב או אם אין הבדל ביניהם? האם יש קשר או נבדק קשר בין השמנה לבין גודל כדוריות הקולסטרול? כמו שאמרתי, על השמנה זה לא הדבר הכי טוב בעולם. גם הומור ויכולת קוגנטיבית זה עניין של גנים, ממש לא. זה שאלה מעניינת. אני לא אגיד ממש לא, אני אגיד שיכול להיות, אבל אם יש לך אפשרות להוכיח איזשהו גורם פיזיולוגי שמביא לכך שיש לך הומור גבוה יותר, אז אני אגיד שיש גנטיקה. שוב פעם שאלה גנטיקה, אני לא יודע מה זה אומר. שימו לב את חלקכם רואים, אוכלים ושורבים וכו'. מה עם החיים של תאומים שגדלו בסביבות שונות? היו דברים כאלו? בהקשר למה? היו דברים כאלו, וראו שיש סיפור אפילו של שלישייה באמריקה, מתברר שהיה להם את אותו, כמעט את אותו פייט. הם כמעט למדו באותם תחומים, התמחו באותם תחומים. אנחנו יודעים המון מקרים של תאומים זהים שהתחתנו עם תאומות זאת, וכן הלאה וכן הלאה. מה עוד? אני חושב, לא. תראים את המצגת למטה, לא רואים, אין מודדים, איך מודדים גיל ביולוגי, כמו שאמרתי כאן, מה עם לימוד כלי נגינה? זה מודל מאוד טוב, רעיון מאוד חכם. כל דבר חדש הוא טוב. ההרצאה הטובה ולרשת לאש הגנטיקה שאני לא מדבר בתחום הזה. ממש לא. זה בדיוק מה שהמחקר שלנו עושה. אנחנו רוצים להעביר את מה שלמדנו אצל אותם בני המאה לאנשים שאין להם אריכות חיים בזה. כך אנחנו מגדילים את תוחלת החיים ומשפרים את האיכות חיים בו זמנית. תודה רבה זה, תודה זה, תודה, תימנות גופנית, מה לגבי פעילות גופנית, כמו שאמרתי, אם יש לך את זה, אז לא צריך,
אני צוחק, צריך להקשיב לרופא, ואם אין לך את זה, אז פעולות גפנית לא תזיק. מה בסוף, גנטיקה או סביבה? אמרתי, לא זה ולא זה, אלא הדיבור ביניהם. האם בעלי חיים ביתיים עוזרים לאריכות חיים? בעיקרון, אני חושב שיש מחקר שמראה שכן, אבל לא ברמה כל כך גבוהה. שוב, אנחנו מדברים על איך אנחנו מטפחים את המוח. אם החיים, בעלי חיים ביתיים עוזרים לטפח את המוח, זאת אומרת, אתם בשמחה, אתם בחיוך, אתם לא מתעצבנים, למרות שיש כאלו שאם הם לא יתעצבנו, הם לא יחיו, כן הלאה, מספיק כזה, אז זה עוזר. תוכל לראות שוב את השקופית על גן הנחקרים לגבי אריכות חיים. הרצאה מוקלטת, אז את יכולה להסתכל שם, נכון? קלור קרסטית, מה לגבי ארכת ימים? שאלה מעניינת, כמו שחיים אני חושב אמר, יש בעיה לעשות קלורי קסטיקשן בבן אדם. הכי קרוב למה שעשו זה לקחו כמעט שנתיים, לקחו אנשים ושמו אותם בקלורי קסטיקשן. המדדים של כל אלו שעשו קלורי קסטיקשן היו טובים יותר מאלו שלא, אבל עשו את זה על אנשים צעירים, לא עשו את זה על אנשים צעירים. מה שאומרים שבקלורי רסטריקשן יש בריחה של סידן הרבה יותר גבוהה, וזה מרכיב מאוד משמעותי באיכות, אצל אנשים מבוגרים וזקנים. אם זה עוזר או לא, להערכתי אצל בני אדם זה לא, וזה מהמחקר שעשו בקופים, בסופו של דבר, אבל אפשר ללמוד מזה, וזה חשוב. רופאים לא נותנים תזונה, השאלה יש השפעה מחת רחדק, המאי שמשפיעים על הפגנטיקה. נכון, זה משהו שאני חוקר כרגע, ההשפעה של חיידקי המאי על אריכות חיים. איפה מעלים את ההקלטה, זה חיים יעשה? זהו, אני חושב שגמרנו, נכון חיים? אין יותר שאלות. חכה, אני אפתח לך את זה. ההרצאות כולן מועלות באתר, קודם כל, תודה רבה לגיל, הייתה הרצאה מרתקת, מאלפת, אני כל פעם שומע אותו ונהנה מחדש, והפעם, אני אגיד שאני עדיין נהניתי ועדיין מתחבט בין גנטיקה לסביבה, למרות ששמעתי את זה כמה פעמים, ההרצאה פשוט מצוינת ותודה רבה. בנוסף, ההרצאות יעלו באתר הפייסבוק של הפגור, יש לשלחנו פאנל, אנחנו גם נשלח את הלינק לאתר הפייסבוק, עכשיו בקרוב למצוא את זה. אני חושב שהפגישה הבאה היא ביום שני הקרוב, פרופסור עמית שרירה, שידבר על נושא שבו על ההעברה של העברה של הטראומה של השואה, על הזדקנות, כמובן תודה רבה. תודה רבה.